ואנחנו מבקשים את השעה הזו להתחיל עם דוקטור פנינית רוסו נצר, ראש החוג לחינוך במכללת אחווה. ערב טוב לך. ערב טוב, יהודית. ותודה רבה שאת איתנו. שמחה להיות איתכם. חשוב כל כך האי הזה של השפיות שאת יוצרת בימים אלו. אנחנו משתדלים, והנה את ביחד איתנו משתדלות. אז במסגרת עיסוקך הרחב והמרשים על הפסיכולוגיה החיובית ומשמעות ואושר והרבה מאוד דברים טובים שעוזרים לקבוצות ולפרטים, אז דווקא בתקופה הזו נדבר קצת על מהם הדברים שגורמים להתבצרות, לקיבעון, כי נדמה שזו המשוכה שאנחנו ממש חייבים לעבור כדי לנסות לצלוח את היתר. כן, כן. אני מוצאת, דרך אגב, כמובן לא רק בישראל, בכלל בעולם אנחנו נמצאים היום בסוג של משבר משמעות, מכל מיני סיבות, אבל אנחנו רואים באמת איזשהו מאבק של זהויות, מאבק משמעויות, בין השאלה הזאת של קודם כל מי אני למול הדבר הזה, גם ברמה האישית, גם ברמה הקהילתית, לאן אני שייך, וגם כמובן בעיקר בזירה התרבותית לאומית, מה אני כחלק מהמדינה הזאת, והמאבקים האלה או הדיאלקטיקות האלה מייצרות מאבק מאוד מאוד לא פשוט, שמשפיע על כולנו גם ברמה האישית, זאת אומרת הוא מחלחל גם ברמה של להבין את האתגרים, את הפיצול, את הכאב, אני חושבת שהיום העוצמות מאוד מאוד חזקות כמו שתיארת, אנחנו רואים את זה מאוד מאוד חזק על פני השטח, וחלק מזה זה באמת מגיע מהתחושה של להבין עכשיו בעידן הפוסט-ציוני אולי, אז מה הדבק הזה שמחבר את כולנו יחד, מה הנרטיב, מה החזון, מה המשמעות לחיים הראויים במדינה שלנו, אבל יותר מזה, איפה אני כפרט מוצא את עצמי בתוך כל ההקשר הזה. ומהניסיון שלך, כמה זה גם מקרין על הרמה האישית, כשמתקיים נשאלות לחלל האוויר מונחות שאלות ממש הרות גורל על החברה הישראלית, אז כמה זה מקרין ברמה האישית? אז אין ספק שזה מייצר אצל הרבה אנשים, אני גם שומעת, אני מניחה שגם התחושה של ייאוש מאוד מאוד גדולה, תחושה של תקיעות, תחושה של הצפה, כי אנחנו גם כל הזמן מוצפים ברשתות החברתיות ובתקשורת ובחדשות, לא כמו אצלך, כן, אנחנו מחזיקים את הטוב, אלא אנחנו יודעים שגם מבחינה מוחית אנחנו יותר מוטים לחפש את מה שלא עובד, זה הרבה יותר מה שנקרא נשאר אצלנו מבחינה מוחית, אנחנו מאבדים מידע שלילי טוב יותר, ואנחנו מאוד מטולטלים, זאת אומרת, יש פה איזושהי הזדמנות מצד אחד אולי לאמן את שריר החוסן שלנו, ואולי לצאת חזקים יותר, גם כחברה וגם כאינדיבידואלים, אבל גם מאוד בקלות אנחנו יכולים גם ליפול למקום שמציף, שגורם לנו לתחושה של תקיעות, את הזכרת קודם, מבוי סתום, אפילו תחושה של מה הטעם כזה, אם אני חוזרת למשמעות, אז מה הטעם? מה הטעם להתאמץ? מה הטעם לצאת החוצה אפילו ולעשות דברים? ואולי פה גם נמצא סוג של, אני לא אגיד פתרון, אבל דרך להתמודד עם זה. כי חלק מהעניין זה קודם כל להבין שהרבה, כשאנחנו מונעים או מופעלים מהמקום הזה, אז אנחנו באמת הולכים למקום שכולנו מכירים של fight or flight, כן? מקום הישרדותי, שאנחנו או נלחמים או בורחים, נמנעים, ואז החרדה משתלטת אלינו, רמות הלחץ גוברות, ואנחנו באמת מרגישים מאוד מאוד מוצפים ותקועים. וחלק ממה שאפשר אולי לעשות, כמובן כל אחד במקום שלו, זה דווקא לייצר ולשמר תנועה. ותנועה יכולה להיות בכל מיני היבטים. זאת אומרת, אם נחשוב שוב על המהות של משמעות, אני כל הזמן חוזרת לזה כי זה ממש יושב על שלושת המרכיבים הבסיסיים שגם מאתגרים אותנו, אבל גם יכולים אולי לתת לנו סוג של פתרון. זה התחושה שאני חלק עם משהו גדול ממני, תחושת פשר, להבין את מה שקורה, לחבר את הנקודות, גם תחושה של מטרה ולו קטנה שמאפשרת לי לקום בבוקר למענה, ותחושה של ערך שאני לא שקוף, והרבה מאיתנו מרגישים לאחרונה אולי שהמאמצים שלנו שקופים. אז אני מחברת את הדברים האלה,
חלק ממה שיכול לעזור לנו דווקא לייצר תנועה ולהתחבר למהות של משמעות שהיא במהותה חורגת מעצמה, כן? אנחנו צריכים לצאת מעצמנו, לאו דווקא להתמקד בעצמנו, בגלל שאנחנו מתמקדים בכמה רע כי אגב, אם לנסות למצוא נקודות אור, אז נדמה ש... תנועת המחאה היא בדיוק פלטפורמה שאנשים יוצאים מעצמם, וחוזרים לאיזה שאלות קולקטיביות מאוד יסודיות. נכון, נכון. יש פה ממש אולי קצת כמו שהקורונה טלטלה אותנו, יש לנו פה באמת הזדמנות לשאול את השאלות הגדולות שברגיל לא תמיד אנחנו שואלים. צ'רצ'יל אמר פעם, לעולם אל תבזבז משבר טוב, אז יש לנו פה הזדמנות גם ברמה החברתית, ברמה האישית, להתחיל לשאול את השאלות האלה. וכמו שאת אומרת, האתגר הוא, הרי השאלות נשאלות וזו ההזדמנות, האתגר הוא לנסות לא לתת לאותן שאלות את התשובות הממילא מוכרות, אלא לראות אולי אפשר, ואולי זו באמת לב הבעיה. אולי לנסות להסתכל על צדדים אחרים, אולי קצת יותר אמפתיה לכאבים של צד כזה או אחר. נכון, בעיקר הקשבה אני אגיד ואיזשהו סוג של ענווה שקצת איבדנו, כי כל אחד מאיתנו מחזיק באיזה סימן קריאה, ואיזושהי יכולת דווקא מצד אחד באמת לחרוג מהטייס האוטומטי של כולנו, מהנרטיב הרגיל שקצת התבצרנו בו, ולהיות מסוגלים לצאת קצת החוצה. עכשיו אני אולי אשתמש ברשותך בשלושת הנתיבים למציאת משמעות שוויקטור פרנקל מציע לנו, ואני חושבת שיכול להתאים גם בהקשר הזה. כולם הם ביטוי של חריגה מעצמי, האחד זה הנתיב החוויה. נתיב החוויה אומר עד כמה אני לוכחת בעולם בדיאלוג עם הדברים הקטנים כמו שאת מסמנת. זה יכול להיות לפעמים להרים את הראש ולראות את השמיים, זה יכול להיות להרים את הראש ולראות אחד את השני, וזה יכול להיות הרבה פעמים דווקא בשיחה משמעותית עם מישהו אחר, בטבע, באומנות, הדברים המאוד קטנים, להיות נוכחים. זה יכול להיות אפילו לצאת פיזית, נשימה, מוזיקה, כל מיני דברים שמחזירים לנו, לחבר לגוף, מחזירים לנו רגע את התחושה של שליטה, את התחושה של נשימה, במקום לפעול ממקום של חרדה ותקיעות. הנתיב השני זה נתיב היצירה, וזה דבר נורא נורא חשוב, התחושה הזאת שאני עושה משהו, זה יכול לאפשר לי עוגנים, לעשות משהו יכול להיות נתינה, יכול להיות דברים קטנים שהם כן בשליטתי, זה יכול להיות אפילו לתת מחמאה למישהו, לתת למישהו לעקוף אותנו בפקק בימים אלו, זה נורא משמעותי לחייך למישהו. נכון, זה הדברים הקטנים שאני עושה ממש. בדרכי לכאן באמת היה מישהו ממש נדיב שאפשר לי לצאת מהנתיב, זה באמת מחווה כל כך קטנה שעושה הרגשה כל כך טובה. ממש, נכון, כי אנחנו כאילו תחושה שאנחנו כבר לא רואים באמת אחד את השני, ו... זה כמו שמראה לנו גם ההיסטוריה, מעורר מהפכות חברתיות, התחושה שמוחקים אותנו, שאין לנו משקל, שלא רואים אותנו, יכולה להוביל לתסכול מאוד גדול. ואני אגיד רק ככה את הנתיב השלישי, שזה בעיניי מתחבר למה שאת אומרת, היציאה החוצה, וזה נקיטת עמדה. גם כששני הנתיבים האחרים חסומים, בכל מיני מצבים, פרנקל דיבר על זה אפילו באושוויץ, עדיין יש לנו יכולת לבחור איך להגיב למה שקורה לנו. אני חושבת שהרבה אנשים היום, היציאה החוצה, להביע עמדה, להיות אקטיביים, זה משהו שמאפשר להם תחושה של איזושהי לקיחת בעלות, ולא לחכות שהדברים ישתנו, וזה מה שהרבה פעמים מייצר לנו תחושה של הנאה ותנועה, כן. למול תקיעות. זה הדוינג הזה, להיכנס לדוינג, אבל גם להיכנס לדוינג עם איזה מוד של מציאת פתרון, ולא מוד של התבצרות. בדיוק, בדיוק, ולא ממקום נלחם, כי לפעמים ההבדל הוא נורא דק מן בין הפייט שדיברנו קודם, שזה מגיע ממקום הישרדותי, לבין מקום שאומר, אני יוצא החוצה, אני נוקט עמדה ממקום של ערך, אני מחובר לערכים שלי, למה שחשוב לי לקדם ולראות, אבל אני עושה את זה ממקום שהוא לא ממקום שתוקף, אלא ממקום שמנסה לחבר ולהתחבר, ושם אולי הפתרון. את אופטימית? כן, משתדלת, כן, אופטימיות טרגית, את יודעת, אולי אני אגיד את זה עם אחד המושגים של פרנקל שאני אוהבת, הוא קורא לזה אופטימיות טרגית, זה אומר, אני לא אופטימית במובן של בת יענה. אני אומרת, כן, המצב כרגע מאתגר את כולנו, מטלטל את כולנו, אבל בתוך זה אנחנו חייבים להחזיק את האופטימיות, את התקווה, ולא לוותר עליה. אז במובן הזה אני מאוד מאוד אופטימית. דוקטור פנינית רוסו נצר, תמיד, תמיד, תענוג לדבר איתך. תודה, אז תודה רבה, ושיהיה שבוע מבורך. אמן, תודה, ימים טובים לכולנו. אמן, תודה. ועכשיו אנחנו לפינתנו היו ועודם מדי